הצטרפת אלינו סמלת ניצן רון, תצפיתנית בחטיבה הצפונית של אוגדת עזה. שלום. היי, מה העניינים? שומעת אותנו היטב? שומעת, שומעת. אז ספרי לנו, שישי בערב, שבוע לפני השחרור, את במשמרת בחמל, מה את רואה? נכון. כן, אז עליתי בעצם בשישי אחר הצהריים משמרת, בארבע בצהריים, ואחרי בעצם שעה שאני במשמרת, פתאום אני מזהה בן אדם שמתחיל להתקדם לעבר הגדר. בשלב כזה, מה שאני עושה זה בעצם מנסה לנסות לאפיין מה אני רואה, האם זה חריג, האם זה שגרתי. וברגע שאני מבינה שבעצם מדובר באדם שהוא קצת מוזר וקצת חריג, אני מעבירה את זה למפקדות שלי. ניצן, תוך כדי שאת מדברת, אנחנו עכשיו נראה על המסך בדיוק את מה שאת ראית מול העיניים. את יכולה להמשיך. אוקיי. אוקיי, אז בעצם ברגע שאני מבינה שזה חריג, אנחנו מכריזות בקשר שיש התקרבות שהיא חריגה לגדר, ומתחילות לתפעל את האירוע. לאורך כל ההתקדמות שלו ולכל השתלשלות האירועים, אנחנו נותנות תמונת מצב כמובן בקשר מה קורה. בעצם הוא התנהג באמת בצורה שהיא קצת מוזרה, הוא הלך בצורה שטופה כזאת, והמשיך להתקרב לעבר הגדר. ובעצם כן. ובעצם שהוא הגיע לאזור מרחב המכשול, הכרזנו כמובן אירוע חדירה, כמובן שהוא היה עוד קלו במרחב, והמשכנו ככה לתת תמונות מצב כל הזמן. כמובן שהכוחות כבר קפצו לאזור, ועד שהגיע למצב שהם בקשר עין איתו, ושם זה עבר לטיפולם, אבל כן, היה זיהוי קצת חריג, ממש עברו על פני שחרור. וכן, ניצן, אני רוצה לשאול אותך, מאז הקמת המכשול שבאמת בצורה משמעותית משפר את הביטחון ברצועת עזה, איך בסופו של דבר, גם את כתצפיתנית ותיקה, מצליחה לשמור יחד עם החברות שלך בחמל על מתח מבצעי, איך באמת אתם מצליחות לשמר אותו, למרות שאתם יודעות שיש שם מכשול כנראה רציני מאוד שעשוי למנוע את החדירות? תשמע, קודם כל זה התפקיד, לשם כך התכנסנו. הדריכות שלנו היא כמובן תמידית, גם בזמן של שגרה וגם באמת במקרים כאלה של זמן של חירום. אנחנו תמיד דרוכות ותמיד מוכנות לכל מקרה כזה שיהיה. כן, יש את מרחב המכשול, שהוא באמת מקל עלינו בצורה כזאת או אחרת, ובעצם מונע חדירות כמעט ברוב מהפעמים לשטח הארץ, אבל זה לא משנה את התפקיד שלנו כתצפיתניות, שזה זיהוי ראשוני של האירוע, של מה שקורה, של תמונות מצב, שכל הזמן לעדכן את הכוחות בשטח בדיוק מה אנחנו רואות, מה השתלשלות האירועים. אז כמובן שהדריכות היא תמיד תמיד גבוהה, וזה התפקיד שלנו. טוב. וזה התפקיד שלנו בעצם, ולשם ככה אנחנו כאן. ניצן, יש כאן לסיום הפתעה מאמא לחייל באולפן, שרוצה להגיד לך כמה מילים? כן, אז ניצן, הבן שלי הוא קצין, לוחם בגדוד 414, שהוא הגדוד שאת משתייכת אליו, ובאמת, אני באמת באמת מתרגשת לראות אותך היום, ובאמת מתרגשת לשמוע את הדברים, ומאחלת לך כמובן שחרור נעים, אבל צריך להבין שזה אחד הגדודים המדהימים שיש לצה"ל, וגדוד 414 זה אימפריה, ומאוד מתרגשת. סמל ניצן רון, המון המון בהצלחה בשחרור, דרישת שלום חמה לכל התצפיתניות ולכל החיילים באוגדת עזה. תודה רבה לך. אני מסור, תודה רבה, ביי ביי. כן.